היי אורנה! שלום! אני נרגשת. עברו, אני חושבת, יותר מארבעה שבועות, יקירה. נכון, אני יודעת. אני יודעת, אני יודעת. חיכיתי, זה באמת עבר יותר מחודש. מה עשתה? שלושה שבועות? שלושה שבועות. ואיזו צמיחה מטורפת, ואיזה כיף, ממש חלום לשם. באמת. בנות, אתן זוכרות את סתיו, שהגיע אליי לעשות בניית ציפורניים, וחזרה אליי עם שלוש ציפורניים. אז הנה, חלפו שלושה שבועות, והכל במקום, והכל בסדר. שלק ג'ל, אם אתן זוכרות שסיפרתי לכן, היה מתקלף לה, דיפ ג'ל, לא זז לה. בואו נראה את הגודלים, כי פעם קודמת הם טיפה להתקלפו. בבקשה, תסתכלו. גדול, לא? לא נדבר על האח הגדול. גם, חכי, יש לנו תור זה. אירית, אפשר לצלם אותך? אפשר לצלם. אפשר לצלם, גם היא נראית טוב היום. היי בנות, מה נשמע? אז אירית חזרה למילוי, תסתכלו, דיפ ג'ל. עכשיו אירית, אני רוצה להבין משהו. שבוע שעבר הזזת את התור, וזה היה שלושה שבועות? זה היה קצת טיפה לפחות משלושה שבועות, והם היו כל כך זה ש... אמרתי על החודש אפשר. כן. בנות, תסתכלו, אתן רואות? תסתכלו מה זה דיפ ג'ל. אז נכון שלק ג'ל גם מחזיק מעמד, אבל אם יש לקוחה שהיא קצת בעייתית, לא משנה מאיזה סיבה, שעושים דיפ ג'ל, זה לא זז, תסתכלו את הקצה. על זה אני מדברת, תסתכלו, אתן רואות את הקצה? אין קילופים, כמעט ולא. וזאת היד הדומיננטית שלה, תסתכלו. הנה פה יש טיפה לב. כן, אבל זה בגלל האבן, זה לא בגלל אבל אתן רואות, תסתכלו, זה מה על זה אני מדברת, שדיפ ג'ל יכול להחזיק אפילו חודש על הציפורניים ולא לזוז. אז אם אני ממליצה משהו, תאמינו לי, זה מתוך ניסיון שלי, מתוך העבודה שלי, שאני רוצה שגם לכן הלקוחות יחזרו גם אחרי חודש וימליצו עליכן, ולעולם לא תאבדו את הביטחון שלכם. סתיו, שלושה שבועות? שלושה שבועות, ואיזו צמיחה מטורפת, ואיזה כיף, ממש חלום. עד חלום כדי כך? חלום שהתגשם. באמת? בנות, אתן זוכרות את סתיו, שהגיעה אליי לעשות בניית ציפורניים, וחזרה אליי עם שלוש ציפורניים, אז הנה, חלפו שלושה שבועות, והכל במקום, והכל בסדר. ושוב אני אומרת לכם, בנות, זה הויטה, זה הטאק, זה הסטפ וואן, זה הדבר היחידי שהחזיק. למה? כי סתיו, זה לא נפל רק אצלי ואף. נכון, סתיו? סיפרת שזה היה אצל עוד בונות ציפורניים. אנחנו לא אשמות. תוציאו לכם את זה מהראש. לפעמים חומרים לא מתאימים ללקוחה, כל מיני סיבות, אבל הנה, בזכות החומרים האלו, אני באמת מאמינה, באמונה שלמה, שזה הדבר שיחזיק את הציפורניים האלו אצל סתיו. סתיו, בטח את מה זה... שהיום בבוקר בכיתי מאוד, באמת. כן. זה כבר הגיע למצב שאני כבר רגועה, שאני כבר בטוחה כי להשתמש בציפורניים, שאני כבר לא מפחדת לחפוף. הכל בסדר, הכל כרגיל. שאת יכולה ליהנות מציפורניים. ממש, אני לא מפחדת, כאילו לא מסתובבת ככה ברחוב שירו. שחסר לי איזה ציפורן. אוקיי. הכי כיף בעולם. אז אוקיי, אז בואו רק נשייף כדי שתוכלו לראות מה נעשה למטה. אתן יודעות שאני תמיד... אני חושבת שאני לראות את השיוף הזה. את רואה? סתיו, הכל חזק, ואין לך מה לחשוש. אתן רואות, אני חופרת ומוציאה, אופ, בשנייה, את הדיפ ג'ל, כי כל הזמן היו כותבות לי, וואי, רחלי, איזה סרט לשייף את זה, זה שטויות. בשנייה, משייפות שכבה ראשונה, ואת השכבה השנייה, סתיו לקצר? כן, אוקיי. הרבה. אז לא, בדיפ אני תמיד מקצרת עוד טיפה, אז אני משאירה. אתן רואות, בנות? מה שיש לה זה ג'ל, ראיתם את העבודה שעשיתי לה. לעשות עגול? לא מרובע? באמת? זה מה שיראה טבעי, כמו כאן. אוקיי, בסדר. אני תמיד שוכחת לפני שאני זה, אבל לא משנה, יש לי עוד שיופים. אז אני שמה ויטה פריימר. ציפורניים שהן בעייתיות, אני שמה טיפה יותר. מאוד להקפיד לשים מתחת לקטיקולה, לא לשים קרוב, כי אז זה ישרוף.
אתם רואות, אני משתמשת באותה טיפה שלקחתי ביד הראשונה. אני שמה יותר כי כבר כמעט ונגמר לי. ואני מסובבת את זה כי זה מתפשט במהירות לכל הציפורן. יופי, ועכשיו את הטק האהובי, וזה הולך למכונה. אני לא, כמו שאתן יכולות לראות, לא הצבתי את הציפורניים, כי חבל על הזמן. אני הולכת לעצב אותם אחרי הסטפ 1, ואני הולכת לעצב אותם גם בדיפ ג'ל, אז אני לא משקיעה בהתחלה, כי הזמן יקר. אז אני מורחת, אתן רואות, הוא כמעט מספיק לחמש ציפורניים. תכנסים במכונה. איזו תחושה מוזרה. עם הטק, זה כאילו הרגשה של מים. זה בהתחלה קשה כאילו להתייחס לזה מבחינת המריחה, אבל כשהיא מוציאה את הידיים במכונה, אתן רואות שזה לגמרי לא מים. ואם זה מתייבש ב-UV, יש בו איזשהו סוג של ג'ל, והוא פשוט מושלם בנעילה שלו לכל לקוחה בעייתית. תכעסים. וסטפ 1, אהובי, אהוב ליבי, אהוב ליבי, סטפ 1. אמרתי לכם שזה כבר קופסה חדשה, תסתכלו, הגעתי כבר לחצי, מרוב שאני תוכנת אותו. ומכחול בנייה. אני קצת אנקה אותו. בנות, שאלתם אותי על הניקיון. בדרך כלל שאני מסיימת לעבוד עם לקוחה, אני מנקה את זה בצורה הזאת, וזהו. ושמה את זה כאן. כשלקוחה מגיעה, אני עוד פעם מנקה ומוציאה את הג'ל. אני טיפה משאירה את הדביקות כדי שהוא ישמור לי על המכחול. ואז מה שאני עושה לפני תחילת עבודה, רק מצמצמת את זה. ואז הוא מתאים לי גם לציפורן קצרה, סליחה, דקה, קטנה, וגם לציפורן רחבה. יופי. אז אני לוקחת טיפה, לא טיפה, סליחה, זה לא צבע ג'ל, להכניס, להוציא, להביא לי את היד הזאת. ואני מתחילה לעשות לה מילוי בג'ל. אני שמה את החומר, תראו איזה כיף, איזה כיף, מושלמות, מושלמות. כל פעם שאני עובדת איתו אני מתחרפנת. בחיים שלי לא עבדתי עם ג'ל כזה. אני יודעת שאני תוכנת אתכם, את השכל כבר, בכל סרטון על הסטפ 1, אבל אני לא יודעת, אני חושבת שמותר לי אחרי 15 שנה להתלהב מחומר, כי יש לי כבר ניסיון. יש לי ניסיון בעבודה, בג'לים, בחומרים. אז יש לי את הניסיון בשביל לבוא ולהגיד, בנות, תקשיבו, זה פצצה, פשוט חומר מהמם. אז ככה אני אמשיך, אני אשים את הסטפ 1, שמה כדור, דוחפת, דוחפת. הג'ל מביע התנגדות, אני לא נותנת לו להתנגד לי. ואני ממשיכה לדחוף אותו, ואז מריחה על כל הציפורן. מי ששאלה אותי לגבי הסטפ 1, לגבי בנייה, אז ככה. הסטפ 1 מתאים לציפוי ציפורן טבעית, הוא מתאים לבניית ציפורניים, אבל קצרות. נגיד ככה, כמו זאתי, קצרה. וציפוי ציפורן טבעית. כי הוא לא מתאים בעיניי לבניית ציפורניים לציפורן ארוכה. את זה לא הייתי עושה. וכמובן לטכניקה של הדיפ ג'ל. לפני שאני מכניסה למכונה אני בודקת, וזהו, את יכולה להכניס למכונה, להביא לי את היד השנייה. טיפה תצמצמי אצבעות, מותר לצלם אותך. ברור. והי אורנה! שלום! אני נרגשת, עברו, אני חושבת, יותר מארבעה שבועות, יקירה שלי. נכון, אני יודעת, אני יודעת, אני יודעת. חיכיתי, זה באמת עבר יותר מחודש, ולא הספקתי להכניס את זה לסרטון שראיתם של אורנה, ולכן בסרטון הזה אתן רואות גם את סתיו וגם את אורנה. הקבלות שכל פעם אני אומרת לכם שאני אראה לכם, אז הנה, תסתכלו בבקשה. שוב פעם לאורנה, שלאק ג'ל, אם אתן זוכות שסיפרתי לכן, היה מתקלף לה, דיפ ג'ל, לא זז לה. בואו נראה את הגודלים, כי פעם קודמת הם טיפה להתקלפו. בבקשה, תסתכלו.
אז הכל בסדר, מעל חודש, בדיוק כמו הבת של ענת, הכל נשאר, הכל במקום, שום דבר לא יוצא, ואני מזכירה לכם שזה לקוחה שעובדת המון עם מים, נכון? נכון? נכון. יש לה בית ספר ל... בית ספר לבישול. וכל היום עם סכינים, מים. כל הזמן. בדיוק מה שראיתם בסרטון, אני אשים לכם את הכישורים של הסרטונים של אורנה ושל סתיו, בסוף הסרטון הזה, למי שלא צפתה ולא ראתה, אז תוכל לראות. ואני שוב, מתחילה לשייף את הדיפ ג'ל. את יכולה לשים פה את היד השנייה, כן, שהם יוכלו לראות את זה. יופי, ותסתכלו. דיפ ג'ל שתמיד אומרים לי, וואי, בטח כמה זמן לוקח לך לשייף. זאת השכבה הראשונה. אתן יכולות לראות שהצבע נמצא למטה. לקוחה כזאת, לא עושים לה לק ג'ל, נקודה. ואז אתם לא תפסידו ולא תפספסו אף לקוחה שתלך ממכם, כי תחשוב שהעבודה שלכם לא טובה. אז הנה. אבל שוב אני אחזור ויגיד לכם, אני מאמינה שזה לא רק הדיפ ג'ל, זה הויטה פריים, הטק, הטק המדהים הזה, והסטפ וואן שאומרים לי על העבודה ועל הכל. תקשיבי, אני לא מבינה את במילים שאת מדברת עליהם. כי זה יותר מקצועי, כן. זה כל מיני מילים מוזרות כאלה. אני רק יודעת שיש לי ציפורניים יפהפיות ודקות. וכל הזמן אומרים לי איך את שומרת על הציפורניים המעממות שלך כשאת עובדת כל כך קשה. הדיפ ג'ל שומר עליהם. זה את, זה לא יודעת מה, איזה מילים, אבל זה את, זה עבודה שלך, מה. אז בנות, רק שתדעו, אני אומרת את זה לכן כי אתן מקצועיות ואתן לא לקוחות. זה לא הידיים שלי ואתן יודעות את זה. זה החומרים, זה הטכניקה, זה השיטה, ואני לא זוכרת אם אמרתי לכם בסרטונים, אבל בקרוב מאוד, משהו כמו חודש, אולי טיפה פחות, אולי טיפה יותר, אני יצא בשתי סדנאות בארץ, אחת בצפון, אחת במרכז, לכל הדבר המדהים הזה של הויטה, הטאק והסטפ וואן ודיפ ג'ל, שתוכלנה לראות מקרוב לכל מי שתרצה לבוא ולראות איך אני עובדת, איך אני עושה. אתן מאמינות, תסתכלו על הציפורניים שלי, זה תלמידה עשתה לי. כאן יש בנייה בג'ל עם דיפ ג'ל, וכאן יש, זה ציפורן טבעית, כאן יש את הדיפ ג'ל עם ציפוי ג'ל. אתן מאמינות, תסתכלו, זה שבע שכבות. אתן מאמינות, תסתכלו איך זה נראה. ועבר יותר מחודש, זה בנייה, זה ציפורן טבעית, זה דיפ ג'ל. אתן יכולות לראות את הצמיחה של הטבעית שלי. בגלל זה, בנות, זה מה שאני רוצה באמת להעביר לכם ולתת לכם, שכל מי שיש לה בעיה ולקוחה עזבה אותה, כי הלק ג'ל התקלף, כי ציפורניים עפות ולא נשמרות ללקוחות שלכם, זה מה שאני רוצה. אני רוצה באמת לעזור לכם. ושאף אחת לא תמצא את עצמה פורשת מהתחום בגלל לקוחה. ואני גם כותבת לכם את זה המון בסרטונים האחרונים בערוץ, ואני מדברת עם המון בנות, והרבה בנות כותבות לי גם, מי שפרשה מהתחום, גם אם עבר שנה, גם אם עבר 5 שנים, היא חוזרת. נעתי, כפרה עלייך, תעשי זום קרוב, כי זה כאילו שהן רואות מרחוק, ואני פה רוצה מאוד להראות להם איך זה נראה. תעשי זום קרוב כדי שיראו שאין הבדל בין הטבעית לסטפ וואן, זה כל כך שקוף החומר. אני תמיד גם בנות עוברת עוד פעם, זאת רק הפעם שאני מסירה את הלק ג'ל. תסתכלו, תסתכלו, תראו איך זה נראה. אני מסירה דיפ ג'ל, אני מזכירה לכם, תסתכלו כמה זה נעול ללקוחה, שתעשה מה שהיא רוצה, שום דבר לא יזוז לה ושום דבר לא יתקלף לה. מה שהיא רוצה יכולה לעשות, כי אני מכניסה לה את הצבע ג'ל באקווריום. זה סוג של אקווריום, כמו באקריל. ואני לא מסתפקת בלהראות לכם איך היד פה נראית, אלא אני עכשיו חופרת כדי להראות לכם איך זה נראה למטה. ענתי, את עושה זום? אני עושה. תסתכלו, תראו. לא רואים שום דבר, תסתכלו. זה נראה כמו ציפורן טבעית. ותאמינו לי שאתה יכולה להחזיק גם עוד שבועיים.
אמנם הצמיחה כאן היא לא כזאת ארוכה, אבל היא יכולה להחזיק אפילו עד לפה, כי העבודה נעולה, הציפורניים נעולות, שום דבר לא יזוז לה. לא הצבע ג'לו התקלף לה, לא הציפורן תעוף לה מהטבעית, שום דבר. בתחילת השבוע הסתכלתי ביומן ואמרתי, וואלה, אני איפה אורנה? ואז יום אחרי אני מקבלת סימוס ממחלחלי, אני צריכה מילוי. אז זה מזל שמישהי הזיז התור ויכולתי להכניס אותך באמת, כי אני כאילו בראש לא זכרתי כמה, אבל הרגשתי שעבר הרבה כן, זמן. כן, כן, כן. זה ב-14 לחודש שהבת שלי מתחתנת. כן. אז אני צריכה להגיע אליך ב-12, אני חושבת. כן. אם אפשר שאנחנו נקבע כבר, אני אשמח. כן, כן. אבל את רואה לבד שאת גם יכולת עוד שבוע. כן, כן. אין בעיה, הן חזקות. כאילו אם את לחוצה בעבודה וזה, והן חזקות, שום דבר לא היה קורה ולא מתקלף, בטח שלא מתקלף. זהו בנות, אז אני שוב הולכת לעשות את אותה עבודה שראיתם שעשיתי לאורנה, והיא שוב תחזור אליי בצורה הזאת, בדיוק כמו שראיתם בסרטון הקודם. ענתוש, תודה, אני אמרתי כאילו שאני אחזור אחר כך. את לא רוצה לחפור עוד קצת? אוי נו, הנה התחלת. את חופרת תרתי משמע. בסדר. ענת, את תעצבני אותי. גם להם וגם לציפורן. ענת, חם לי המזגן עליי ואני לא מרגישה כלום. זה הגיל, מאמי. יו, לכי מפה. מה זה? חבל על הזמן. הגיל, תראי איך היא קופצת איתי. איך היא? את יודעת איך היא אוהבת לעצבן אותי? זה מתוך אהבה, את יודעת. אני ברור. כל מה שאנחנו עושות. את לא מבינה אם אני אומרת לה סתמי או משהו כזה? ישר כותבים לי, למה את מדברת ככה אליה? או אם אני עושה לה גם כן איזה משהו, אחת כתבה לי בכלל, איזה פסיכוטית את. וואו. מה זה, איך את מדברת? לא, אבל היא מחקה את זה, ואז היא רשמה לי, תפסיקי לסתום לענת את הפה. הן פשוט לא מבינות מה אני עוברת כאן. הן לא רואות. זה אהבה שנאה אצלכם. אני חולה עליה והיא חולה עליי. זה הכל באהבה והכל בצחוק. זה לא יחסי אהבה שנאה. זה אהבה, נקודה. תראו איזה יפה, תסתכלו. תראו איזה יפה. איך אני אוהבת שלא רואים כלום. ענתי, תעשי זום. תעשי זום. תראי להם איזה מדהים זה. איזה מדהים שלא רואים כלום. זה הסטפ וואן, בנות. רק הסטפ וואן. יו, איזה צמיחה יש פה, וואי. ממש, האגודל, מה זה ארוכה? ענתי, זהו, אחרי זה הסרטון שעתיים ביוטיוב. היד הזאת היא כמו היד הזאת. הכל הם הראו. ביי ביי. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing.